טוב, אנחנו היום, אם אני זוכר, אנחנו יום שני 29 בנובמבר, וזוהי פגישתנו מספר 129, הפגישה מטעם מפעל דוב סדן, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, ואנחנו היום צריכים ללכת כמה צעדים אחורה, כי היו כל מיני פגישות אחרונות שהתערבו לנו כל מיני מאורעות וכל מיני נושאים, ואנחנו כאילו הפסקנו באמצע שני טקסטים שעמדנו וקראנו אותם, אז אני חושב שהגיע הזמן להתחיל לסיים, מכיוון שבפעם שעברה דיברנו על קצטניק ומוניק דהן דיברה על הספר שלה, וביום שישי שעבר נתנאל, שהיום לא יכול לבוא, בא אליי הביתה והשאלתי לו את הספר של מוניק דהן, והוא אמר לי, הוא לא ידע שהיום הוא לא יבוא, שעד היום הוא יקרא את הספר ויגיד לי מה הוא חושב עליו, אבל היום הוא לא בא, אז זה יהיה בהזדמנות אחרת. אבל אנחנו, מכיוון שאנו עוסקים בקצטניק כבר בכמה פגישות, והפסקנו באמצע קריאת המאמר של מוניק דהן ושלי על ספר השירים של יחיאל פיינר, והוא קצטניק, אני הייתי רוצה שננסה לסיים היום את המאמר. אמנם יושבים איתנו כיום שניים שלא התחילו איתנו את המאמר, אבל אין ברירה, לפי הקו של הפעילות שלנו, מה שהתחלנו צריך לסיים, וגם עם רחל ודניאל מגיעים עם מדיאס רס, כמו שאומרים בלטינית, באמצע הכל, אני חושב שהם עדיין יוכלו להפיק תועלת מהמשך המאמר. אני מזכיר לכם שאנחנו קוראים מאמר שמוניק דהן ואני כתבנו כדי להסביר מדוע יחיאל פיינר ניסה להשמיד אחרי המלחמה כל עותק של ספר השירים שלו, 22, שפורסם ב-1931. אז מה שנותר לנו לעשות זה לשתף את המסך שלכם. כן, אני העליתי את המאמר, ואני אוכל לשלוח אותו במייל לרחל ולדניאל, כדי שהם יוכלו, זה בעברית, אז גם עם היידיש לא, כאילו, אנחנו לא מתמודדים כאן עם יידיש. לא יידישיסטים פנאטיים, כן. אבל אוהבים יידיש ולומדים יידיש, אבל לפעמים כשיש מאמר בעברית על שירים ביידיש, על ספר שירים, אז אנחנו לא קיצוניים. יש אנשים אחרים פה בירושלים, ואני מדבר עם ידיעה של העובדות, שאם מישהו עוסק בעברית, אפילו שאם זה על יידיש, אז הם לא משחקים. שלום אנה. שלום לכולם. שלום אנה. חג שמח. חג שמח, בטח, חנוכה שמח. עכשיו לכולם כמעט בלה שלחה את המאמר, עכשיו בהזדמנות היא תשלח לדניאל וגם לרחל. פרופסור, סליחה, I have the question to you. כן. כן, I was asked Bella in the email, do you know the יוחאי עטריה? את שואלת אותי אם אני מכיר אותו? כן. למה את שואלת? Because I spend all the Shabbat with the Katsetnik and with the Yochai Ataria books, Levi and Primo Levi and Katsetnik.
and I was reading because he's the psychiatria, כן? אבל זה, I just was reading his last book about קצטניק and פרימו לוי. אוקיי, אז אני אענה לך. יוחאי עטריה באמת הוציא לפני כמה חודשים ספר על פרימו לוי ועל קצטניק. הוא עוסק בטראומות, כן. אבל אני עוד לא ראיתי את הספר. אני יודע שהוא מתעניין בקצטניק זה כבר כמה שנים, ונדמה לי שהנוסח בעברית אולי יופיע בקרוב, וכרגע אינני יכול להגיד לך על הספר שום דבר, כי עוד לא ראיתי אותו. Who was thank to you also was the list of the people who was thanking and who was your name. אני יודע, אנחנו בקשר כבר כמה שנים, והוא קרא את הדברים שנכתבו על קצטניק, שכל מיני אנשים כתבו. טוב, אז בלה... כן, אני מתקשה קצת למצוא את המקום שבו אנחנו הפסקנו. יאיר, אולי אתה יכול לעזור? אני גם מבקש אותך לשלוח לי את זה, אני כרגע חיפשתי ולא... כן, אז אני אשלח את זה, כן, רק אני אצטרך את כתובות המייל של דניאל ושל... אז אני מציע שהם יקחו לך את זה, כן. אחרי שנגמור היום. כן, כן, בסדר, בסוף השיעור אני אתן את הכתובת מייל שלי. כן, אבל... זה על המסך, כן. נכון? יש כאן, כרגע המאמר נמצא על המסך. כן, עכשיו, אם אנחנו לא זוכרים איפה הפסקנו, כי זה היה לפני כמה וכמה פגישות, נכון. נדמה לי, תנסי לראות איך מתחיל עמוד 4, הפסקה הראשונה. אני רואה עכשיו, קראנו את המכתב שפיינר כתב למנהל בית הספרים הלאומי. כן, אבל זה היה מכיוון שהפנינו למכתב באמצע הקריאה. כן, לא... כן, כן, כן. וקראנו גם את המודעה, צוות גלידר וטריולטן פון יחיאל פיינר. כן, בקריאת הספר. נכון. אבל זה הפנינו, כנראה זה היה עמוד 4, אבל תוך כדי קריאה. כן. השאלה איפה עמדנו בקריאה. אז בואו נתחיל לקרוא אולי אחרי המודעה. שזה בסוף, זה החלק האחרון של עמוד 4. החלק האחרון של עמוד 4. כן. טוב, בסדר. אז בלה, תתחילי. אוקיי. כולם רואים, כן? כן. את המודעה... אולי אני אסכם עד עכשיו. עד עכשיו אנחנו קראנו 2 דוקומנטים תוך כדי קריאת המאמר. אחד היה מכתב שיחיאל דינור כתב למנהל הספרייה הלאומית בירושלים, איפה שהוא מסביר לו למה הוא השמיד, למה הוא הרס עותק של הספר צווי ונצוונציק, ספר השירים שלו, מ-1931, זה היה מכתב אחד, וגם קראנו דוקומנט אחר בתוך המאמר, כאשר בראשית 1931 או 2, הופיע בעיתונות ביידיש בכמה עיתונים, הודעה על מכירת הספר צווי ונצוונציק, ספר השירים, עם ביקורות ספרותיות על הספר. אלה שכתבו את הביקורות היו ביניהם גם חברים של יחיאל פיינר, צעירים כמונו מפועלי אגודת ישראל, גם הם משוררים, שביחד איתו היו קוראים שירים אחד לשני, כן? והיו גם ביקורות של אנשים אחרים שלא היו חברים של יחיאל פיינר, וכולם התפעלו מהיכולת הפואטית של יחיאל פיינר. עכשיו אנחנו נמשיך בעמוד 4, אולי בלה נגיד לכולם איזה פסקה בעמוד 4.
זה נמצא מתחת למודעה, כאילו צילום של מודעה. וזה מתחיל... כן, הטקסט נמצא על המסך, אז אני חושבת ברור לראות את זה. אוקיי. את המודעה על מכירת ספר השירים של יחיאל פיינר, צווי ונצוונציק, כולם מצאו את זה? כן. אוקיי. קיבלנו מידי מר יהושע אייבשיץ, ניצול שואה שבתחילת שנות ה-30 של המאה שעברה, השתייך לקבוצת צעירים חברי אגודת ישראל בפולין. יהושע אייבשיץ היה כבן 16 כאשר פגש את יחיאל פיינר, אז נציג צעירי אגודת ישראל, שבא לקרוא משיריו בהתכנסות של חברי אגודת ישראל. מר אייבשיץ... בלודג', אני מוסיף, זה היה בעיר לודג', כן. אוקיי. מר אייבשיץ, בהיותו ספרן בקריית אתא, מצא את ההודעה על מכירת ספרו של פיינר באנטיקבוריאט בחיפה. מכיוון שמודעה זאת שאייבשיץ רכש, הגזיר עיתון, ולא דף שלם מעיתון ישן, חסרים בו פרטים מסוימים על מקום הדפסת עיתונים אחדים שבמודעה, וחסרים גם תאריכים מלאים של הגיליונות. אנו מביאים להלן פרוטוקול של תיעוד בעל פה עם מר יהושע אייבשיץ, ראיון שקיימנו עמו בביתו בירושלים. אוקיי, אז פה באמת הגענו לפה, אז אני נזכר, אני גם אמרתי כמה מילים על יהושע אייבשיץ, אני חוזר על המילים האלה בקיצור. יהושע אייבשיץ, שהוא גם כן היה מצעירי פועלי אגודת ישראל בפולין, כשהוא היה בן 16, הוא ניצול שואה שעלה לארץ, וכמו שכתוב, הוא היה במקצועו ספרן בקריית אתא. בקריית אתא הוא חי שנים רבות וניהל שם את הספרייה, ובמסגרת עבודתו כספרן, הוא גם אסף כל דבר שהוא יכול היה על השואה, והוא הפך למעין ביבליוגרף של פרסומים על השואה בחוגים של אנשי שומרי מצוות באגודת ישראל. כאשר הוא עבר לגור לירושלים, וזה היה בערך לפני איזה 30 שנה ויותר, בירושלים אני הכרתי אותו אישית. ומכיוון שבירושלים הוא הפך לעורך של כתב עת דתי, נקרא לו כתב עת דתי, כרגע וגם אז שכחתי את השם, זה כתב עת ששם פורסמו מאמרים על חיי היהודים בשואה, מנקודת ראות של אנשים שומרי מצוות, של אנשי אגודת ישראל, שזה דבר די נדיר, מכיוון שלגבי מה שקרה בשואה, בחוגים שומרי המצוות, המחקר על התקופה הזאת בקרב שומרי מצוות, החר לבוא, ואייבשיץ בכתב העת שלו, שהתקיים איזה 9 שנים, מראשית שנות ה-80 עד ראשית שנות ה-90, אם אני זוכר, שם פורסמו הרבה מאמרים שעוסקים בחיי היהודים בגטאות ובמחנות, בעיקר חיי יהודים בכל מיני מקומות, אנשים שומרי מצוות. אני הגעתי להכיר אותו, מכיוון שהוא קרא מאמר או שניים שלי על יצחק כצנלסון מגטו ורשה, והוא ביקש ממני לפרסם את המאמרים שלי בכתב העת שלו. אני בכל זאת הייתי רוצה להיזכר בשם כתב העת שלו, אם מישהו יכול להסתכל בוויקיפדיה, אייבשיץ,
ולראות אם הוא היה, שהוא היה עורך של איזה כתב עת. אותו כתב עת היה כתב עת של המחנה, נקרא לו הדתי בארץ. יהושע אייבשיץ היה מיודד עם הרב פרנקל, שהיה הרב הראשי בתל אביב לפני מאיר לאו, והוא גם היה מיודד עם מי שהיה שר הפנים, כרגע שוב שכחתי, בורג, כן, השר בורג, ומהחוגים האלה, כן, הוא שמר עליהם קשר, ואותו כתב עת נקרא כנראה על ידי החוגים האלה. כאשר הכרתי את יהושע אייבשיץ אישית, סליחה, how we write the Eibshitz, because I can find him in the Wikipedia. א', י' י', א', י' י', ב', כן, שין, י', צדיק, צדיק. צדיק, תודה. אייבשיץ, כן, יהושע, אולי יאיר ובלה תנסו אני מנסה, אבל אני רואה דברים שהוא כתב, אבל לא מדובר עליו. אולי דברים ככתבם? יש כל מיני שמות של פסקאות או של חלקים בביוגרפיה שלו. חייב להיות... כתוב מהכתבים שלו, וירושוב, ספר לזכור. לא, השאלה אם כתוב באיזה מקום שהוא ערך כתב עת. זה לא צריך להיות בכתבים שלו, אלא בהיסטוריה שלו בשנות ה-80 של המאה שעברה, שנות ה-90. אני לא רואה. אוקיי. יהושע, how you write יהושע בעברית? י' ה' ו' שין עין. י' ו' שין עין. לא. י' ה' ו'. י' ה' ו' שין עין. עין. תודה. כן. זה קצת מוזר לי, אבל בסדר, זה לא עניין עקרוני, אבל אני אנסה להיזכר. כן. העיקר, כשהכרתי אותו, באתי אליו הביתה, וראיינתי אותו. ועכשיו אנחנו ממשיכים במאמר פרוטוקול של הרעיון שעשיתי עם יהושע אייבשיץ. אז בלה, תקראי. רגע אחד, עוד... בלה, הוא היה דרביי, כן? מה הוא היה? רבין? לא. היה במאה ה-17 רבי יונתן אייבשיץ, אבל זה לא על זה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים במאה ה-20, כן. כן. אוקיי. טוב, חבל עכשיו, נחפש את זה. כן, בואי נתחיל עם הרעיון. אוקיי, אז ככה, אני נמצאת בעמוד פרוטוקול מספר 26, 27 ליולי 1997, פגישה אישית עם מר יהושע אייבשיץ בביתו בירושלים. נדפס לראשונה בתוך שיינטוך, 2003, עמוד 108 עד 111. זה מתוך כמשיח לפיתומו? זה הספר של השיחות שלי עם קצטניק, ושם הכנסתי גם את הפרוטוקול של הפגישה עם אייבשיץ, כי אנחנו מדברים גם על קצטניק. אוקיי. פגישה אישית עם מר יהושע אייבשיץ בביתו בירושלים. תקראי לאט. מר יהושע אייבשיץ, בעבר ספרן בקריית אתא, הנה עורך כתב העת זכור. זהו. זכור. זה כתוב. אז עכשיו יש הפניה להערת שוליים. כן. כתב עת במחנה הדתי לחקר השואה. הופיעו 12 קבצים, גיליון אחד משנת תש"מ עד 1980, עד גיליון 12 משנת תשנ"א 1991. אוקיי, אז השם המדויק של כתב העת זה זכור. זכור, אוקיי.
הזין כנראה. זכור, זה שם כתב העת, וזה אולי כתב העת היחיד שאני מכיר, אני לא יודע אם יש עוד, אבל זה היחיד שאני מכיר, שעסק בתולדות השואה בקרב יהודים שומרי מצוות תחת שלטון הנאצים. כן, תמשיך. מר אייבשיץ היה בצעירותו מקורב לצעירי פועלי אגודת ישראל. במסגרת תנועת הנוער שלהם בלודג', שם שהה פעמיים, ב-1932 וב-1934, הוא פגש כחבר היוגנד גרופה, קבוצת הצעירים, את יחיאל פיינר. מר אייבשיץ אינו זוכר אם זה היה ב-1932 או ב-1934. לשאלתי, בין כמה היה אז יחיאל פיינר, בן 18, ענה מר אייבשיץ, לא, פחות, כבן 17. הערת שוליים, מר יהושע אייבשיץ, יליד 1916, היה צעיר ב7 שנים בערך מיחיאל פיינר, יליד 1909. כשמר אייבשיץ פגש את יחיאל פיינר, היה זה כבן 23, משורר צעיר, שספר שיריו הראשון, צווי ונצוונציק, לידר, פורסם לא מזמן. זיכרונותיו של מר אייבשיץ על פגישתו במסגרת היוגנד גרופה עם יחיאל פיינר, מבוססים אם כן על חוויותיו של נער בן 16. האם יש פה שאלות לגבי מה ששמענו? לא, כל ברור. בינתיים ברור. ממשיכים. במשך כל הפגישה, גם בשיחתי הראשונה עם מר אייבשיץ על יחיאל פיינר בשנת 1987 או 88, בלטה מעין אי שביעות רצון ונימה ביקורתית על פיינר, שמר אייבשיץ הוא כנראה דוברה, בשם קבוצת חברים ביוגנד גרופה, שראו בפיינר אחד מתנשא, אוהב דרמטיזציה ופוזות, חושב את עצמו כמשורר, לבוש בהידור, וחתימת זקן גנדרנית מאתרת את סנטרו. אוקיי, פה אני רוצה להגיד משהו. החוסר שביעות הרצון של יהושע אייבשיץ המשיכה כל שנות היכרותנו עד לפטירתו בגיל 102 לפני איזה 4 שנים. אותו חוסר שביעות רצון נבע או בא לידי ביטוי בשני מכתבים ארוכים שיהושע אייבשיץ כתב לי, ובוויכוח על סכינים ביני לבינו, הוא טען, יהושע אייבשיץ כלפיי, שכל מה שאני אומר על יחיאל פיינר כמי שלמד בישיבת חכמי לובלין, זה לא נכון. יהושע אייבשיץ טען בצורה ידידותית כלפיי, שאני מסתמך על הקריירה כסטודנט, כבחור ישיבה של פיינר בישיבת חכמי לובלין, הוא אמר שאני מסתמך על דברי יחיאל פיינר עצמו, על דברי יחיאל דינור אחרי המלחמה, ויהושע אייבשיץ טען כל השנים, זהו טען, שיחיאל פיינר ובעיקר יחיאל דינור שקרן. עד כדי כך במכתבים הארוכים שהוא כתב לי, כדי להגיד שאני טועה בצורה איך שאני רואה את יחיאל פיינר ואת יחיאל דינור, הוא ניסה להגיד שהוא לא מצא אף אדם מתלמידי ישיבת חכמי לובלין שיעיד שאכן
יחיאל פיינר למד בישיבת חכמי לובלין. כדי שנבין את הגרעין של הוויכוח, ישיבת חכמי לובלין, למי שלא יודע, זו הייתה ישיבה שנוסדה בראשית שנות ה-30, כן? כאשר אייבשיץ היה אולי בן 14 או בן 13, הוא לדעתי לא היה יכול להכיר את בחורי הישיבה שלמדו אז, מכיוון כדי להכיר אותם, הוא היה צריך להכיר אחרי המלחמה אנשים בני 90 ויותר. אני ניסיתי למצוא אנשים כאלה שלמדו בישיבת חכמי לובלין, בני 90 ויותר, כן? ולא כל כך הצלחתי, ואלה שכן הכירו, כן? העניין הוא שיהושע אייבשיץ אינו במעמד לפי הגיל שלו, כדי להכחיש מה שיחיאל פיינר או יחיאל דינור אומר, הוא שייך לדור אחר. אבל בשני המכתבים הארוכים שהוא כתב לי, הוא רציני מאוד, והוא הסגייתי מן לבן, כמו שאומרים ביידיש, מאוד חשוב לו להגיד שאי אפשר לסמוך על יחיאל פיינר. ומשם הדברים שאתם שומעים כאן. הוא בעצם טוען שיחיאל דינור ממציא מחדש את יחיאל פיינר? פחות או יותר. וזה גם טוענת בניסוח אחר, הבת שלו שאיתו היא לא דיברה עם האבא שלה במשך 30 שנה, בגלל שבזמנו אני הסברתי לכם שהיה קרע מאוד רציני בין הבת לבין האבא, בגלל דרכי החיים שהבת בחרה, שהם היו בעיני יחיאל דינור, דרכים לא רצויות, ולא ניכנס עכשיו למשבר ביניהם. אני כמי שכתב 2 ספרים על יחיאל דינור, ומתכוון לכתוב ביחד עם מוניק דהן ספר מאוד מפורט, על סמך כתבי יחיאל פיינר בין 2 מלחמות העולם, אני מתקשה למצוא הוכחות שיחיאל פיינר או יחיאל דינור הוא שקרן. אני מתייחס אליו בכל הכבוד הראוי לסופר, לאדם יהודי בעל תודעה יהודית. אני יודע שכל אדם, איך אומרים אצלנו, כמה שאדם גדול יותר, אז הוא עומד יותר בניסיון ויכול ליפול יותר עמוק. אבל אני אישית אינני מוצא תימוכין לחלק מהיחס ליחיאל דינור של אייבשיץ, של ביתו, ואולי בתוך החברה הישראלית אצל מבקרים ספרותיים מסוימים שלא חקרו אותו ולא כל כך קראו את כתביו. זה רציתי להגיד לפני שאנחנו ממשיכים. בבקשה, בלה. אוקיי. עם זאת, כולי אלמה לא פליגי. כולי אלמה לא פליגי, זו ביטוי... אין מי שחולק על כך. שעם כל מה שאייבשיץ אומר, כל העולם לא מחולק במה שאת תקראי עכשיו. כולם מסכימים כן. אייבשיץ הכיר ומכיר בכישרונותיו של פיינר. עוד אמר אייבשיץ, דינור מסרב כל השנים לחדש את הקשר עם חבריו בעבר.
ואנחנו ראינו, דיברנו על זה ולא אחזור על זה, שיש לזה סיבה עמוקה, בגלל שיחיאל דינור הוא ניצול שואה, ועל זה אסור לראות את זה כנקודה נגדו. כן, בבקשה. כרעם ביום בהיר נפלה עליי הערה סתמית שמר אייבשיץ אמר, אתה יודע שהוא היה יתום? אינני יודע אם יתום מלא או חצי יתום. הערה זו מאשרת כי השיר שמצאנו מ-1928, בו הוא מתאבל על מות אמו, אמיתי הוא, ולא כפי שדינור ענה לי, כי זה שייך להתרמת השואה. אוקיי. עכשיו יש כאן, רגע, שנייה, יש כאן הערה. רגע, לפני ההערה. את השיר הזה קראנו בפעם שעברה, מוניק דהן מהספר שלה, קרא לכם את השיר בעברית ואת התרגום שלי, את השיר ביידיש, לא אני, ורד קופל, כן, קרא את השיר ביידיש על פי בקשת מוניק דהן, ואחר כך היא קראה את התרגום שלי לעברית. על פי ההערה הזאת של אייבשיץ, אני למדתי שאכן זה שיר איפשהו מתאבל על מות אמו ב-1928. עכשיו נראה את ההערה. בשלב מוקדם של שיחותיי עם יחיאל דינור, עוד לפני שהתחלתי לרשום פרוטוקולים מיד לאחר סיום כל שיחה, שאלתי אותו בדבר שיר בחתימת יחיאל פיינר על מות אמו, שמצאתי בעיתונות יידיש בסוף שנות ה-20. את טקסט השיר עם ציון למקור, ראה להלן בעמוד 113. תשובתו הייתה כי שיר זה שייך לאותו תחום שאני קורא התרמת השואה. רק רגע, לפני שאת ממשיכה, אני רוצה להסביר את הביטוי התרמת השואה, כי אני אומר, אני קורא לתחום הזה התרמת השואה. אני מניח שחוץ מהפגישות איתי לא שמעתם אף פעם את הביטוי התרמת השואה. יאיר, זה נכון? זה נכון, אתה רק הזכרת את זה כבר בעבר, שהוא התרים את השואה, זאת אומרת, הוא חזה מראש שהולך להיות חורבן. כן, לאו דווקא הוא, אלא בספרות יידיש, כן. יש תופעה כזאת שבשנות ה-20, כן, עוד לפני מלחמת העולם השנייה, כן, סופרי יידיש מתארים נבואת לב על רצח המוני של כל יהודי מזרח אירופה. זה אנחנו רואים אצל לואי צבי גרינברג, וזה אנחנו רואים אצל סופרים נוספים שעכשיו לא ניכנס לזה. בבקשה, בלה, תמשיכי. אוקיי. מעין נבואת הלב או פרפיגורציה של העומד להתרחש בעתיד. התשובה לא סיפקה אותי. לחיזוק יתר של ההשערה כי יחיאל פיינר אכן היה יתום מאם, עיין בשירו דמרונג, בספרו צוויונצוויינציק, לידר, ורשה תרצ"א, עמוד 31-32. שם מוזכרים בין היתר סוולגרט מיין יוסנקופ, זוכט המוטריש, יוסנקופ, Sucht ermuterisch zwischen verwachsene Großen auf den Beisakvoris. נע לו ונד ראשי היתום ותר אחר חיק אם בין קרי העשב המגודלים שבבית הקברות. In mein Herz die Wediken wären der Wacht, wenn es kommt on in dämmer die Nacht, wenn über Mame Kever niedertarob besacht, a halber לבונה טלר vertracht. מכאוביי בליבי קמים, כאשר הלילה מגיע עטוף דמדומים, ועלי קברה של אם
יורדה בלי משים חצי צלוחית הלבנה בשרעפים. אוקיי. אז זהו. אני מביא את המילים האלה כהוכחה מפי יחיאל פיינר ב-31, א', שהוא יתום, וב' שבבית הקברות נמצא הקבר של אמו. כן. כן. אני אקרא עוד כמה שורות, ואם מישהו רוצה אחר כך להמשיך, אז אני אשמח שתחליפו אותי. בסדר גמור. מר אייבשיץ הבטיח לי כי ימסור את תמונתו של יחיאל פיינר ועיתונים ישנים מזגלמביה, שבהם יש שירים מודפסים של יחיאל פיינר, וכנראה גם מאמר ביקורת על צוויון צוונציק, לידר. אתמול הוא חיפש בין ניירותיו ולא מצא. כן. הייתי מבקש, יאיר, אולי תמשיך קצת את המאמר. מר אייבשיץ רק הכיר את פיינר מהפגישות בלודג'. חוץ מזה יש לי הרושם שהוא לא ידע דבר עליו, הוא לא עוקב ממש אחריו, ומניסיונותיי לשטוח לפניו את תוכן הרצאתי על אותיות הצופן א', ד', מ', ע', הוא לא כל כך הגיב או התרשם, אם כי הקשיב. גם יש לי הרושם כי מר אייבשיץ לא שומע טוב, זה עשוי להסביר את תגובתו הפושרת לדבריי. באמצע הרצאתי במרכאות, הצלחתי להוציא אותו משלוותו ולערב אותו בעניין, ומעשה שהיה כך היה. שאלתי את מר אייבשיץ, סוגריים, הבקיא הרבה בכל מה שנכתב על השואה כספרן, וכעורך ביבליוגרפיה, וכמחבר בשנות ה-90 הוא פרסם סדרה של 7 כרכים על האישה בשואה. אני עוברת להערת שוליים מספר 4. כן. יאיר, אתה רוצה לקרוא את זה? סליחה? הערת שוליים, מספר 4. כן. הכרך הראשון בסדרה הופיע עוד בסוף שנות ה-80, יהושע אייבשיץ, סוגריים עורך, האישה בשואה, אסופה תיעודית על גבורת האישה, חלק א', ירושלים הוצאת זכור, תשמ"ז. אני רק רוצה להוסיף הערה קטנה, שהמחותנת שלי, כן. פרופסור אסתר הרצוג, כתבה ספר על נשים בשואה. אסתר הרצוג היא מה, היא אימא של אשתך? לא, הבן של אסתר הרצוג נשוי לבת שלי. אוקיי, אוקיי. ומה אתה אומר שהיא כתבה? היא כתבה ספר על נשים בשואה. לא ידעתי. כן. ואתה יכול להגיד 2 מילים מה יש בספר הזה? אני לא קראתי את הספר הזה. אוקיי. אוקיי. אז אנחנו עכשיו עוסקים באייבשיץ, אם אתה רוצה, אני יכול לבקש אותה שתעביר לך את הספר הזה, או אם יש לך עניין מזה. אפשר לשאול אותה איך אני יכול להשיג את הספר. בסדר, 100%. אוקיי, כן, האישה בשואה. אם הוא מכיר בהיסטוריוגרפיה היהודית עבודות על בתי בושת של נערות יהודיות בשירות הנאצים, הוא אמר לי לא. אבל כשהתחלתי לספר לו על דניאלה בבית הבובות, ספר שהוא מכיר, ועל ההקבלה עם הסיפור על גיסתו של התנא הרבי מאיר, סוגריים, בקובה של זונות ככתוב בגמרא, סגור סוגריים, הערה 5, הוא עצר אותי פתאום ואמר, המותר לי הערת ביניים? רגע, יש הערה ולא קראת אותה? עכשיו, יש הערה 5. מה אתה אומר? עכשיו יש הערה מספר 5 שהוא מפנה אותנו אליה. קראת את ההערה? אני כרגע קורא, עיין במסכת עבודה זרה, דף י"ח עמוד ב', לפני כ10 שנים התפרסם מחקר על ניצול מיני של נשים גרמניות על ידי המנגנון הנאצי, שבנה על סמך זה ענף כלכלי לתועלת המשטר הנציונל סוציאליסטי. המשטר נקרא של קריסטה פאול, צוונגס פרוסיטושן. כן. קריסטה פאול היא
עיתונאית גרמניה, לא יהודיה. כן. ואז הוא אמר שני דברים בעלי משמעות. א', שבתי הבושת האלה שרתו לא רק את החיילים הנאצים, אלא גם את פועלי הכפייה, זה גם אתה אמרת לנו, והעיקר הוא אמר, ב', אני רוצה לספר לך על מקרה בחיפה, שבאה אל האישה שהייתה בבית הבובות, וביקשה להיפגש איתי בביתי, האישה הייתה מקיבוץ, הוא לא אומר איזה, אני הצעתי לה להיפגש במקום ניטרלי, בתחנה המרכזית החדשה של חיפה, בבית קפה, חשבתי שזה עניין של שעה-שעתיים, ישבתי איתה כל היום, היא הסבירה לי שהיא חייבת לספר את סיפורה דווקא עכשיו, כי הבן או הבת שלה התאהבה בבן זוג גרמני, והיא לא יכולה לעמוד בזה. אשתי הראשונה, אמר מר אפשיץ, אמרה לי לא לכתוב על זה, שכן אני כגבר לא אוכל מעולם להבין מה עבר על האישה הזאת. כתבתי רק ברמז, בלי להזכיר את הקיבוץ, נדמה לי במבוא לכרך הראשון של האישה בשואה. הערה 6. הערה 6. ראה לעיל לפי הערה 4, בהקדמה לכרך הראשון של האסופה, האישה בשואה, מביא יהושע אלפשיץ פרטים נוספים ומאשרים את קיומה של תופעת הזנות הכפויה, במרכאות, שהנאצים הנהיגו גם עבור צעירות יהודיות, סוגריים הנושא המרכזי של קופצטניק בספרו בית הבובות, עדות זו לא הופיעה בדפוס. השווה שם עמודים 5-6. כן, אני רוצה להגיד בלה, שאולי כדאי להביא לתשומת לב אחותך, שכתבה על הנושאים האלה, מה שאנחנו כותבים פה. כן, אני באמת חשבתי על זה. כן, מכיוון שהנושא הזה לא נפל בין הכיסאות בחקר השואה, ועד היום, כן, אני חושב שהנושא הזה לא נחקר מספיק. תמשיך, יאיר. כן, סליחה, צמני לי רגע. מספר 1, להלן כמה פרטים. יהושע אפשיץ מזכיר את יחיאל פיינר, שאותו הכיר בלודג' וכותב עליו קצרצרות בתוך ספר לזכרו של רבי משה בנימין קליינמן, בשם פרקי חזון ומעש תל אביב 1972 תשל"ב. הערה 7, מדברי מר יהושע אפשיץ שכתב במקומות שונים על יחיאל פיינר, אנו למדים כי יחיאל פיינר השתייך בצעירותו לפועלי אגודת ישראל, היה מקורב לרב מוישה בנימין קליינמן שהשתייך וכידוע לאגף השמאלי, במרכאות, של פועלי אגודת ישראל. אפשיץ מזכיר שתי פגישות בראשית שנות ה-30 של חברי היוגן גרופה של הצעירים ברחוב וסקודמיה 66 במרכז פועלי אגודת ישראל בלודג', שבה היה נוכח יחיאל פיינר. ואפשיץ תשל"ג, עמוד 198, וכן ראה אפשיץ תש"נת, עמוד 183, המצוטט גם להלן כהתחלת פרוטוקול מספר 38א. כן. רחל, את רוצה אולי לנסות להמשיך? רחל עושה סימן לא. אוקיי. לא חייבת, בהחלט לא חייבת. דניאל, אתה רוצה להמשיך אולי? גם קשה לי. אוקיי, בסדר. מי נותר? אנה? לא, אני לא. בסדר, אתם לא חייבים, אז נותר... אני רואה טוב, אבל אני לא... בסדר, אני לא צריך להסביר. לא. אז בלה... The best reading is the Bella. אוקיי. תודה רבה, אנה. No, but really, you are like the special... אוקיי, חבל על radio. You should work in radio. בבקשה, נעשה... טוב, כדאי לבדוק את כל הספר ולחפש עוד הקשרים א', זגלמביה, ב', צעירי פועלי אגודת ישראל, ג', עיתונות יידיש, ד', יחיאל פיינר וחבריו, סוגריים,
מלך שטייר, שמואל נדלר, ישראל אמיות ועוד. יחיאל פיינר התגורר כנראה, סליחה, אצל יואל קמיניץ בלודג'. יואל קמיניץ היה מנהל בית הספר חבצלת לבנות. מר אייבשיץ לא ידע להגיד בהחלטיות אם בית הספר היה שייך לרשת בתי הספר בית יעקב, אבל ידוע לנו ממקורות אחרים כי פיינר היה מורה בבית הספר בית יעקב של אגודת ישראל בלודג'. עכשיו יש לנו הפניה להערה 8. כן. יואל קמיניץ, מחסידי סקירניביץ, היה מנהל בית הספר חבצלת לבנות בלודג'. יחיאל פיינר התגורר בביתו. ייתכן כי הכתובת שרודמייסקה. שרודמייסקה, 47. שרודמייסקה. יופי, תודה, אנה. 47, המופיעה במודעה עיתונאית למכירת ספר שיריו של יחיאל פיינר, 22 לידר, ורשה תרצ"א, ראה להלן בעמוד 112, היא כתובת מגוריו אצל יואל קמיניץ. השווה אייבשיץ תשנ"ט, עמוד 184. אוקיי, 3, ראה לעיל המידע על החבירה מקיבוץ 3 נקודות בצפון, וסיפורה מבית הבובות. אני באמת מעניין אותי אם אחותי הגיעה אני מתארת לעצמי שכן, אבל אני אשאל אותה. לא בטוח, מכיוון שזה דבר שלא מוזכר בשום מקום. אוקיי. לגבי החברה הזאת מקיבוץ, של יהושע אייבשיץ לא אומר את שמו מטעם צנעת הפרט, כמו שאומרים, הרי אני לא זוכר אם כתבתי על זה הלאה או לא, אבל בדי גולדנה קייט, כתב העת שערך אברהם סוצקבר ביידיש בתל אביב, פורסם בזמנו תרגום ליידיש מתוך ספר של מי שהיה מפקד הפלמ"ח. יצחק שדה? יצחק שדה. אחותי, איך זה נקרא? אני לא זוכרת. מה? אחותי משהו. אחותי על החוף, כן. כן. הפרק הזה בספר שלו נקרא אחותי על החוף, של יצחק שדה, אז פורסם שם תרגום ליידיש של הפרק הזה אצל יצחק שדה, ומה הוא מספר שם? שהוא, יצחק שדה, בנמל חיפה, קיבל ניצולת שואה, כשהיא עלתה לארץ, שהייתה מאלה שנוצלו מינית על ידי הגרמנים. ובאותו מאמר יש תוספת שסוצקבר הוסיף, אני לא זוכר בדיוק איך כתוב, שיחיאל פיינר, יחיאל דינור, היה בקרבת מקום, כאשר הפגישה הזאת קראה בין יצחק שדה לבין אותה אישה שנוצלה כזונה לגרמנים. יכול להיות שיש כאן סמיכות הפרשיות ומדובר בעצם באותה אישה של אייבשיץ, לא רצה להגיד באיזה קיבוץ היא גרה. אבל בואו נמשיך, אולי אני אומר את זה הלאה, כן. אוקיי. 4, אייבשיץ הבטיח עיתונים עם שירי פיינר ומאמר ביקורת על 22 לידר ותמונה שלו. את קטעי העיתונות האלה הוא קנה בחנות של ספרים ישנים בחיפה. אנטיקווריאט, כן. כן. 5, לפי מר יהושע אייבשיץ, צעירי פועלי אגודת ישראל והיוגנד גרופה נחשבו לשמאלנים, בסוגריים, על פי המושגים של הימים ההם.
זה כמו נוח איש צדיק בדורותיו. אם מבינים למה אני מתכוונת. כן, נוח היה צדיק כן. רק במושגים של דורותיו. הכל יחסי. היו שמאלנים לפי המושגים גם של הימים ההם, כן. כן. אוקיי, אז יש כאן תעודה מספר 14א, שזה מכתב חדווה שמלצמן, פרידה לבית הרמן, תלמידת רשת החינוך בית יעקב בלודג', למורה שלה, יחיאל פיינר, משנת 1980. אחרי המלחמה. כן, 1980. על הגברת שמלצמן אני רוצה להגיד, שכאשר עמדתי לפרסם את הספר הראשון שלי של רעיונות עם יחיאל דינור, שבועיים לפני זה, כשהספר שלי היה כבר בדפוס, הגיעה הבת שלה, כן, ואמרה שיש לה מכתב מהאימא, ואני עוד הצלחתי להכניס צילום של המכתב בחצי עמוד ריק שנשאר לי בספר שעמד להידפס. בואו נראה את הדבר. המכתב הזה הוא הוכחה שיחיאל פיינר היה מורה לתנ"ך במערכת החינוך של בית יעקב, בבית ספר של בנות, אבל נדמה לי לא בלודג' אלא בקרקוב. עוד מעט נראה את המכתב. כן. אוקיי. למורי לשעבר, בשם שהכרתי, יחיאל פיינר. אמנם יותר מיובל שנים עברו מאז שעמדת בכל הדרכה לפני כיתת בנות תלמידות בהרצאתך על הפסוק מפרק תהילים, פרק א', פסוק א', אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, לא עמד ולא ישב. ובזאת אני מעידה, כי מילים נשגבות אלו כל כך חדרו לתודעתי, אני מבינה אותם ומתנהגת בהתאם, ותודה שלוחה לך בזאת, רק לך. ממתי תאריך המכתב עוד פעם? תכף נראה, משנת 1980. כן. בין היתר אני זוכרת הצגת היהודי הנצחי במרכאות, שאתה ביימת, ולי היה זכות לשחק את ירמיהו, במילים הלא נשכחות, ירושלים אוי וי, יחזי ציך אייביק ותשטיין ירושלים. כמו שזה כתוב, זה באמת ביסל אוכן וי. בגעגועים אני נזכרת בימים אלו. גם הספר 24 לידר, שנתת לי... רגע, היא אומרת 24 לידר? 24 לידר, כן. מעניין. כן, טועה, כי זה אינון צוונציג, זה 21. זה אינון צוונציג, כן. שנתת לי במתנה עם תמונתך לפני נסיעתי ארצה, אני זוכרת, אבל גם על זאת אני מאוד מצטערת, כי נאבד לי הספר מרוב תלאות. גם הספר של הלא נשכח מורי ורבי, רבי קמייניץ, זיכרונו לברכה, נאבד לי, וזאת אני לא יכולה לסלוח לעצמי על האבדות האלו. כמה נפעמת הייתי עד עמקי נשמתי, כאשר ישבתי לפני מסך הטלוויזיה, ושמעתי את דברך. לא יאומן כי יסופר, איזה פלא. אבל תרשה לי לומר לך, אחרי שעברת את התופת הזה, וזכרת הכל, אז התופת אגב כתוב עם למד, אני לא תופל, אבל אני מניחה שזה תופת. כן. וזכרת הכל, אני מבקשת ממך, בתור תלמידתך הטובה, שתיזכר גם בימים שלפני הפלנטה הארורה ההיא. קראתי את ספרך האחרון, וביקשתי שתכתוב גם ספר על הימים ההם. תלמידתך לשעבר, פרידה הרמן, כיום חדווה שמלצמן. אני נמצאת בבית אבות תפארת בנים נתניה, פינת רמז. נ"ב,
אחרי משפט אייכמן רציתי לפגוש אותך, אבל ענית בשלילה. אולי הפעם תענה לי בחיוב. כן. כאן אנחנו רואים את הסינדרום של תמיד, שקצטניק, יחיאל פיינר, לא רצה שום קשר עם אנשים שהכירו אותו בפולין בין שתי מלחמות העולם. כן. כן. אוקיי. כן, באיזה עמוד אנחנו במאמר? אנחנו בעמוד 8. בעמוד בערך שליש של המאמר, פחות או יותר. כן. טוב, יאיר... איך מסבירים את זה? בבקשה? מה אתה... דניאל? איך מסבירים את זה שלא רצו את הקשר? לא הבנתי את השאלה. איך מסבירים מה? שלא רצו את הקשר מהאנשים שלי. הוא אוקיי. לא רצה, דניאל. כן. הוא לא רצה. אוקיי. לא, אז דניאל שואל איך מסבירים שהוא לא רצה קשר עם כן, אנשים. כן. זו השאלה. בלה, אולי את יכולה להתחיל תשובה? טוב, כבר דיברנו על זה, אמרנו כל מיני דברים, אבל לא ממש ראינו סיבה. הוא הרגיש שמה שקרה בשואה זה היה איזה סוג של מכה או סכין שחתך את כל מה שהיה, את כל החיים שהיו קודם. אפשר להבין את זה פסיכולוגית, בטח שאפשר להבין. זה ברור, זה משהו פסיכולוגי, אין בכלל ספק, כן. נכון, יחיאל? זה בכיוון הנכון? אני אוסיף למה שאת אומרת, אבל קודם ניתן גם את הרשות ליאיר, אם יש לו מה להוסיף. למה אתה חושב, יאיר, שיחיאל פיינר לא רצה קשר, לא עם משפחתו, לא עם אנשים שהכירו אותו לפני המלחמה? אני קשה לי להבין, אבל הוא התנתק על הדברים יותר חריפים, שהוא השמיד את הספרים שלו, והוא התנתק למעלה כאילו שהוא אדם חדש. כן. אוקיי. אנה, למה את חושבת יחיאל דינור לא רצה שום קשר עם העבר שלו? עם המשפחה? גם לא רצה עם המשפחה, כן? וגם לא עם... He didn't want to have the connection with the people before the war, yes? Yes. Didn't want. He didn't want, yes, he didn't want. כנ"ל עם תלמידה שלו שכתבה לו, הוא לא רצה שום קשר. As I was reading, of course, in the fragments, I didn't finish yet, about the psychology, about all these things. The psychiatrist who wrote this book, he said also nice things. I mean, not nice, but very interesting for me. Yahya Ataria said that this is that because the trauma and mysticism, it's very near. They have near the very slim border. Difficult to divide the line between trauma and mysticism. And also, when you are in trauma, like he have the Katsetnik, he didn't want to have the contact with the family because he was living in the other life. Till the moment, I don't know if we talk about this, but till the moment as he had with Eichmann, this crash with Eichmann, then when he said something as he said, when the judge, Mishpat, they asked him your name, not the pseudonym, but your name. This your name, when he said, he was like the shock for people who had the trauma, he was crushed with in emotional with the truth, that he is the same person as he was thinking that he is divided with this person. So I think that he started to have, this is common for the people with trauma. Sometimes they don't recognize
I am speaking as me or I am speaking as someone who have this happen. So I really recommend this book because wrote the psychiatrist. I never was look for many things like I found in this book. Explanation for many things in trauma, mysticism, how deep is this the same feeling for people. אוקיי, התשובה שלך מוסיפה למה שבלה אמרה, ואני רק אגיד שהדבר המרכזי מפי יחיאל דינור עצמו, מפי קצטניק עצמו, זה מה שהזכרנו, אני חושב שהזכרנו... זה הפלנטה, שהוא אמר... לא, יש... כן, he was living פלנטה. יש דוקומנט בארכיון של יחיאל פיינר, של יחיאל דינור, יש דוקומנט איפה אני חושב שיחיאל כתב את זה בעצם יחיאל דינור, וזה נמצא בארכיון, שקצטניק, בדוקומנט כתוב שקצטניק נולד ב-1943, נולד ב-43 באושוויץ, אחרי שיחיאל פיינר מת. זאת אומרת, מבחינתו, כל מה שאתם אומרים, קשור לזה, מבחינתו של יחיאל דינור, כל חייו הקודמים לפני מלחמת העולם השנייה, נמחקו. וגם הוא, כפי שהוא היה, יחיאל פיינר, לפני מלחמת העולם השנייה, בשביל יחיאל דינור מת. יחיאל פיינר לא קיים יותר. אותו בחור ישיבה, אותו משורר של 22, אותו אדם שהייתה לו משפחה עם אחיות ואחים, בגלל השואה כבר לא קיים. אפשר אולי להגיד שכאשר יחיאל דינור אומר שיחיאל פיינר מת, זה סוג של מטאפורה להגיד שכל העבר שלו לפני מלחמת העולם השנייה, אין לו יותר כל פונקציה בזהות של יחיאל דינור. למה? מכיוון יחיאל דינור הוא אותו קצטניק שעבר, כמו שאנה אומרת, טראומה, שהפכה את האישיות שלו, את הזיכרונות שלו, למשהו אחר. כל מה שהוא יכול להיזכר מתקופת חייו לפני השחרור, זה לא פולין בין שתי מלחמות העולם, אלא תקופת השואה, הגטו והמחנות, זה מה שתופס את כל ישותו, את כל הזיכרונות שלו, זה מה שקובע איך הוא מסתכל על העולם. תראו, לי קרה דבר דומה עם יחיאל דינור. אני כמה פעמים דיברתי איתו, אמרתי לו, תראה, בסדר, אתה כותב על השואה, אבל כשאני מחפש את הביוגרפיה שלך, כן, וכשאני חוקר את הקשר של קצטניק עם יחיאל פיינר, אני רואה שאתה, וגם כיחיאל דינור אני אמרתי לו, אתה כותב על פולית. למשל, יחיאל דינור אמרתי לו, אתה כותב על מה שאתה קורא המזומן, אותם 3 חברים, אתה כותב את זה בשנות ה-90, כן? אתה כותב על 3 החברים שהייתם לפני המלחמה, שקראתם שירים זה לזה באגודת ישראל, אז אתה כן כותב על פולין, אז אתה כן זוכר
מה קרה. אתה כותב מאמר על אסרו לצחוק, על ישראל יצחוק שלמד איתך בישיבה בפולין בין המלחמות. אז אם אתה כן כותב, אז אולי תכתוב על דברים נוספים, שאתה יכול להיות, לתת טסטימוני, להיות עד, וחבל שאתה לא תכתוב על זה, כי אם אתה לא תכתוב, זה ילך לאיבוד. ומה הוא ענה לי? כן. ואני נתתי לו רשימה שלמה של דברים, כן, שהוא יכול לכתוב זיכרונות על פולין בין המלחמות, על יחיאל פיינר בפולין בין המלחמות, ואמרתי, אתה כל הזמן כותב מה שקצטניק זוכר, אבל אולי תכתוב ספר על יחיאל פיינר בין המלחמות, והתשובה שלו היה, אם אני זוכר, הוא קצת צחק עליי, ואמר לי, איך אתה רוצה, כן, שאני אכתוב על התקופה בין המלחמות, כאשר אני נשבעתי שעד יום מותי האחרון אני רק אכתוב על מה שקרה בשואה. כאילו הוא אומר לי, תפקידי כניצול שואה זה לכתוב על השואה. כל מה שהיה קודם בשבילי מת, לא חשוב. החשוב זה לתאר מה קרה בשואה. הטראומה היא לא רק טראומה פסיכולוגית. אני יכול לטעון שהטראומה אצל דינור היא טראומה היסטורית. יכול להיות שהוא הרגיש שאם הוא לא יכתוב כל מה שהוא יכול על מה שקרה בשואה, הוא בוגד בתפקיד שלו כסופר, ככרוניקן. השואה הייתה מאורע היסטורי כל כך גדול וכביר, שכל מה שהיה לפני זה כבר לא חשוב. אני חושב שיותר, זה לא רק טראומה פסיכולוגית, זה אולי לא פחות טראומה היסטורית, שיחיאל דינור כאדם שהסתכל על ההיסטוריה היהודית לכל אורכה, לא רק על מה שקרה לו ולתקופתו, הוא הרגיש אחריות להיות כרוניקן של הגורל היהודי בהיסטוריה היהודי, ומה שקרה בשואה זה הדבר החשוב שעליו לכתוב עד יום מותו האחרון. מה אמרת, יאיר? הוא כאילו אומר, הכל מתגמד לעומת השואה וכו' וכו'. בדיוק, כך נדמה לי. הוא לא אומר את זה ככה, אבל ככה אני מבין כשאני קורא מה שהוא כותב על השואה. אבל עכשיו שאני עם מוניק דהן, התחלתי כבר לפני שנה ויותר לקרוא את הדברים שהוא הדפיס בעיתונות יידיש בפולין בין שתי מלחמות, העולם מוכן להכין ספר ביידיש עם תרגום לעברית על הכתבים שלו בשתי מלחמות העולם, אבל זה באמת מתגמד לעומת מה שהוא הרגיש כחובתו כניצול שואה. סליחה, למה אנחנו יודעים באירופה, למשל באירופה, באמריקה, פרימו לוי as the big example, and why we never talk so often קצטניק, it's not so famous, למשל בפולין, למשל. What's happened that we forgot about the קצטניק? יופי, אני תמיד אומר שאנה מרימה לנו להנחתה עם השאלות שלה. אני אבקש שהדולמצ'ר, המתרגם והמסביר של אנה, בלה, אולי תציגי את השאלה שלה בעברית. השאלה הייתה ברורה, אבל אני רוצה שנציג את זה בעברית. אנה אומרת שפרימו לוי ידוע ומפורסם
בכל העולם, בפולין, באמריקה, ואילו קצטניק הרבה פחות מפורסם, והיא שואלת למה. יפה. נכון, אנה? זה מה שאמרת? כן, נכון. גם אני ידעתי על פרימו לוי, אנחנו מדברים, פרימו לוי פה, even we don't have all this book, he was before, but not now, not the reprinted. But Katsetnik was like, whoa, we now know Eichmann. Okay, if somebody know the Eichmann, the process, they will know the Katsetnik, but not so much. מה שאנה אומרת, היא אומרת עוד דבר. בלה הציגה את השאלה שלה יפה מאוד, אבל אנה לדעתי מתכוונת לעוד דבר. כשהיא אומרת מדוע פרימו לוי מוכר בעולם וקצטניק פחות, היא גם אומרת, הרי קצטניק חי בפולין, ובפולין מכירים את פרימו לוי ולא מכירים את קצטניק. איך זה יכול להיות? הרי הוא בא מפולין. אוקיי. לפני שאני עונה על זה, וזוהי שאלה יפה, זוהי שאלה שכדי לענות עליה, אנחנו נצטרך לדון בתרבות האנושית בימינו. אבל לפני שאני עונה מה שאני חושב, יאיר, מה אתה עונה לשאלה של אנה? הרי גם אתה מכיר אולי את פרימו לוי יותר, או שמעת את שמו יותר, מאשר קצטניק. למה זה קורה? היא גם אומרת שיכול להיות שקצטניק היה פחות מפורסם אם הוא לא היה מתעלף במשפט אייכמן. אני לא יודע, פרימו לוי, אין לי תשובה. אוקיי. דניאל, מה אתה אומר? אין לי idea על הספציפי, למה יותר את פרימו לוי או זה. יש עוד אחד בצרפת שקוראים לו אלי ויזל. נכון. מפורסם. למה זה ולא זה, אין לי תשובה. כן, אז זה הזכרת את אלי ויזל ואמרת יש עוד אחד בצרפת. מעניין שאתה אומר יש עוד אחד בצרפת. הרי פרנסואה מוריאק הוא זה שנתן לאלי ויזל את הדחיפה בשביל הקורא הצרפתי. פרנסואה מוריאק כתב מבוא לספר של אלי ויזל שתורגם לצרפתית, אבל האמת היא שאלי ויזל היגר אחר כך לארצות הברית, והוא בעצם מוכר בגלל ארצות הברית, ובצרפת בגלל צרפת. אלי ויזל מוכר מכיוון שלאלי ויזל היה מעמד בינלאומי בגלל כל הדברים שהוא עשה ובגלל כל השפות שהוא תורגם אליהם. התשובה שלי, אפשר להציע רעיון? רק בלה, רק רגע, שכחת. רחל, מה היית עונה על השאלה? למה קצטניק פחות וסופרים אחרים יותר? רחל. רחל, את על מיוט. אפשר לפתוח? וגם אולי קשור לכישרונות שלהם לכתוב. רגע. רחל, את על מיוט, אנחנו לא שומעים אותך. לא, אני אומר, זה גם קשור אולי לכישרונות שלהם לכתוב. דניאל, חכה. אנחנו הולכים בסדר. כן, האם רחל יכולה לדבר? היא על מיוט, אני לא יודעת. רחל, את שומעת אותי? רגע, נראה לי שהיא מנסה לצאת מהמיוט. הנה, אבל עוד פעם עשית מיוט. יצאת לרגע ועוד פעם עשית מיוט. זהו. אז כן. קודם כל זה מאוד מעניין כל מה שאני שומעת פה, זה חדש לי. כן. אני לא שמעתי. השאלה שאנה שואלת, זה למה פרימו לוי כל כך ידוע וקצטניק פחות? מה דעתך? דעתי, אולי קצטניק אולי לא רצה שיכירו אותו כל כך. גם זוהי אופציה מעניינת, כן? שקצטניק לא רצה כל כך שיכירו אותו, אבל מה לעשות?
וקצטניק תורגם באנגליה לאנגלית, וקראו אותו 5 מיליון אנשים בעולם באנגלית. אז הוא כן היה ידוע, כן? יש חוברת... להתוודות שאני את פרימו לוי לא הכרתי. רגע, תני להגיד משהו. יש חוברת של הוצאה אנגליה שתרגמו את קצטניק לאנגלית, ובחוברת הזאת הם טוענים שהספר שלו, נדמה שזה היה בית הבובות, נקרא על ידי 5 מיליון קוראים. כן, רחל, מה את אומרת? שאני את פרימו לוי לא הכרתי, עד עכשיו. אוקיי, אבל בקצטניק קראתי, כן. כן, בסדר. עד באופן אישי, רק אצל הקורא הבינלאומי, אז פרימו לוי, זה נכון, יותר מוכר. בלה, רצית להוסיף משהו. כן, אני חושבת שבאמת המילה בינלאומי היא המפתח כאן. פרימו לוי, איכשהו, במיוחד בספר הזה הוא אדם, הוא הציג את הנושא של היותו אסיר במחנה ריכוז ומה שעבר עליו, בתור לא בהכרח מהכיוון היהודי, זאת אומרת, היה משהו יותר אוניברסלי בדרך שבה הוא כתב, ולעומת זה קצטניק, מאוד היותו יהודי וקורבן, היה הרבה יותר בולט מאשר אצל פרימו לוי. יכול להיות שזאת הסיבה? גם זאת סיבה, וסיבה שראוי לציין אותה. יש כנראה כמה סיבות. סיבה שאני יכול לחשוב עליה, אחת הסיבות, זה שאל תשכחו, קצטניק כתב ביידיש, ומה שהוא כתב ביידיש תורגם לעברית, ומה שידוע על קצטניק זה היה דרך העברית, אף על פי שבמשך השנים, שנות ה-80 של המאה שעברה, ויצאו פה ושם ספרים שלו ביידיש, אבל גם יידיש וגם עברית הם שתי שפות שבעולם יודעים פחות, וגם מתרגמים הם יותר קשה למצוא אותם, אבל יותר מזה, להבין מה שקצטניק כתב, יותר קשה. והמילה בינלאומי שאת אומרת היא באמת מפתח מעניין, מכיוון שהטקסטים של קצטניק והשפה שהוא משתמש בה גם ביידיש וגם בעברית, היא שפה שצריכה פענוח על רקע התרבות היהודית, ואת זה כבר קשה לעשות מיני ובי, כן? זאת אומרת, פה צריך כבר להעמיק ולחקור ולהבין, קצטניק סופר קשה יותר להבנה, בגלל הסגנון שלו, וגם קשה יותר לקריאה בגלל מה שהוא מתאר. ואני לא יודע אם פעם אמרתי לכם, הייתה חוקרת, אולי חיה עד היום, אשתו של הסופר יעוז קסט, שהיא טענה שלקרוא את קצטניק זה גועל, הוא עוסק בגועל נפש של השואה, אבל מה לעשות? לא הוא יצר את גועל הנפש, השואה הייתה גועל נפש, והוא שם למטרה לתאר את הדבר כדי שזה לא ילך לאיבוד, שהאנושות תדע מה היא יודעת לעשות עם הגועל נפש הזה. ויש רתיעה לקרוא גם ספרים כאלה. אני פעם סיפרתי לך, ואם לא אני מספר שוב, הייתה לי אסיסטנטית לחודשים קצרים, שהייתה קוראת לי, בגלל חוסר יכולתי לקרוא כי אינני רואה, הייתה קוראת לי את הספרים של קצטניק, את בית הבובות. האסיסטנטית הזאת הייתה לא יהודייה, גרמניה, מאיזה כפר בגרמניה, סטודנטית בחוג לספרות עברית באוניברסיטה
העברית, ברמה כנראה כבר של MA, כן, בחורה אינטליגנטית מאוד, וכמה חודשים היא יושבת, ופעם בשבוע קוראת לי את בית הבובות בעברית. יום אחד, כשהיא באמצע קריאת הספר, היא השתנקה, הייתה חסרה לנשימה, היא הפסיקה לקרוא, היא קמה ואמרה לי, אני לא יכולה יותר לקרוא, אני מוכרחה לעזוב, ויותר לא באה אליי לעבוד איתי. היא פשוט לא הייתה מסוגלת לגמור ולקרוא את בית הבובות, והיא לא היחידה. יש עדויות של אנשים שהתחילו לקרוא את הספר, וזה היה כל כך טראומטי עבורם, לא עבור קצטניק, עבורם. גם הטראומה של הקורא הוא חלק של כל הסיפור על קצטניק. אני מעיד על עצמי שכאשר קראתי את קצטניק בגיל 18-19, כנראה שאז ניסיתי לקרוא את בית הבובות, ולא הבנתי דבר. כן? קריאה של קצטניק צריכה להיעשות ביחד עם הדרכה. אין מה לעשות. גם בלה סיפרה שבצעירותה היא קראה, ואם אני מדייק, שהיא כבר לא זוכרת אם היא בכלל הבינה. האם אני מדייק, בלה? לגמרי. כן. זאת אומרת, מה שקורה עם קצטניק, עם הסגנון שלו, אם אני יכול להעיד, שגם אני בצעירותי ניסיתי לקרוא, שאתה מתחיל לקרוא, ואתה לא מסוגל לראות את התמונה המלאה. למה? כי קצטניק בסגנון שלו יורד לרזולוציות מאוד פרטניות, כמו הפיקסלים במסך באקרן של המחשב. אתה רואה כל דבר לחוד, ומכיוון שאין לך, אם אתה צעיר רקע היסטורי, אתה לא יכול למקם כל פרט בתוך התמונה הכללית, ועל כן הכל נוזל לך בין האצבעות, ואתה לא מסוגל לבנות את התמונה הכוללת. לקרוא את קצטניק, לדעתי, צריך ככה. א', לא לקרוא אותו פעם ראשונה לפני גיל 18. ורק פעם ראשונה וחייבים לקרוא אותו שוב. אותו דבר שאדם קרא בגיל 18, אם הוא עמד בכלל בקריאה, צריך לקרוא אותו כמה שנים אחר כך. זה א', ב', אין לקרוא את קצטניק בלי רקע על תולדות השואה, על מה שהנאצים עשו לעם היהודי במחנות ובגטאות, ובשביל זה צריך בגרות. אינני יודע, כן, מתי אדם נעשה מספיק בוגר כדי להבין מה זה רוע ומה זה רשע אנושי. אני לא יכול להגיד גיל, אבל ודאי בגיל ה-20 באיזשהו שלב קריאה שנייה. קריאה שלישית הרבה יותר מאוחר. אבל יש עוד דבר. אני רק רוצה להזכיר, יש לנו עוד 4 דקות. אוקיי. יש עוד דבר שרציתי להגיד. אסור לקרוא את קצטניק לפי סדר מהופך של הספרים שהוא פרסם. חייבים, לדעתי, כן? זאת תשמעו עצה של זקן ומנוסה בקריאת קצטניק. לדעתי, אסור לקרוא את קצטניק, להתחיל לקרוא אותו בצופן אדמן, שזה ספרו האחרון למעשה. הספר הראשון שצריך להתחיל לקרוא זה סלמנדרה. כן?
לא, ואת ההמשך אולי פעם נדבר, אבל סלמנדרה זוהי המפה של כל יתר הספרים שלו. בסלמנדרה יש הגרעין של כל יתר הספרים שלו, וזה הניסיון שלו היחיד לתת תמונה מלאה, פרק אחר פרק, לפי השלבים של התקדמות השואה והשמדת העם היהודי. סליחה, פרופסור, in the 1946, when there was the Salamandra in Israel, the first publication, how was the first opinion of the people? Okay. How was? אנה, אני אגיד לך, כל יום תתחילי לשאול, נתחיל את הפגישות עם שאלות. מכיוון שכדי לענות על השאלה שלך, אני חייב להגיד שהתשובה, איך הגיבו לסלמנדרה, במחצית הראשונה של 1947, כן? אז יש פרק בספר שלי יש פרק, אני לא זוכר איזה מספר זה, בספר שלי על סלמנדרה מיתוס והיסטוריה לכתבי קצטניק, יש פרק איפה שאני מתאר איך הגיבו בחצי השנה הראשון ב-1947 כל מיני מבקרי ספרות למה שקצטניק פרסם בסוף 46 לסלמנדרה בעברית. והיו תגובות שונות, מעניינות, מצחיקות, אנכרוניסטיות, עוד לא הבינו ב-1947, עוד לא הבינו שלספרות יש ערך היסטורי. אז היו מבקרים שאמרו, מה, כותבים על השואה דרך רומנים? אנחנו רוצים תיעוד היסטורי, לא רומני. ומה שאפשר להבין מזה, שרומן זה שקר, ואין לזה שום ערך היסטורי. ואני אומר, ההפך הוא הנכון, רק שצריך לדעת לקרוא רומן על רקע ההיסטוריה שבתוכה הוא נכתב. אז אם תקראי את הפרק שלי בסלמנדרה, אני אפילו זוכר איך קראתי לו, על התגובות הביקורתיות לסלמנדרה, במחצית הראשונה של 1947, שם יש לך תשובה לשאלה. ואני לא יכול להיכנס לענות. אנחנו גם צריכים לסיים, ואני רוצה עכשיו להפסיק את ההקלטה ולקחת את הכתובות של המייל של... רק, אז אני מודה לכולכם,